שאתה רוצה לעלות? אני קצת, אני שמי ניסים, אני בא מגן יעקב, באתי עם אליזה. נו, זה סיפור, נו, וכן. זה הסיפור. ואני שומעתי כאן מאחת החברות שהיא טוענת שאדם יכול להגיע בגלגול לתור צמח או בתור משהו אחר. אם מה שאני זה כותב, ושם הגלגולים, אין מציאות כזאת. כלומר, אם אדם הוא בא בתור אדם, הוא תמיד נשאר בתור אדם. כלומר, זכר תמיד יבוא בתור זכר. אוקיי, אז מה השאלה? נקבה בתור נקבה. אז השאלה שלך מה האמת, או איך יכול להיות שאומר הפוך מהאריזה? על מה אתה רוצה שאני מדבר? מי? האריזה? אני אשאל את שתי השאלות שלך. מה? אשאל את שתי השאלות. אז מה, איפה אתה רוצה שנתחיל? איפה שאתה רוצה, זה בסדר. אתה תבחר. אני מבחינתי עובר לנושא הבא. אתה צריך לבחור, קח אחריות, מה אתה רוצה יותר? איך יכול להיות שהיא אמרה משהו שונה מהארי? לא, מה שהיא אמרה זה לא... בוא נגיד זה פחות משנה. אז אתה רוצה... אז לא הבנתי. אז מה השאלה? מה השאלה? אנחנו יודעים שהמקובלים... זה כלל. כל מה שלא נשיג לא נקרא לו בשם. כלומר, שכל מה שהאריזה כתב, כתב מתוך השגה בלבד. מה זה אומר? אוקיי. כל מקובל... עד שלא השגת אותו, אל תגיד שזה ככה. מאברהם אבינו, מהאדם הראשון והלאה, עד ליומנו אלה, לאדם יש. הוא רק מתוך ראייה והשגה אמיתית. אז מה השאלה? השאלה... אז איך היא איזה להגיד הפוך? היא לא מעניינת. אז למה אני חושב הפוך? אתה אומר לי שאתה אומר ש... גם אני חושב הפוך. אני השגתי הפוך מהאריזה. נכון. תסביר לי איך אתה השגת הפוך מהאריזה. מה זה אומר שהשגת הפוך מהאריזה? מאוד פשוט. כל מה שאריזה אמר, כל מה שהוא אמר, אני אומר לך הפוך. אני אומר לך, כל מה שהוא אמר עבד עליך. כל מה שכל המקובלים אמרו עובדו עליך, כל מה שהם אמרו להשיג, הכוונה לא להשיג, כל הם, אני טוען שהמוח שלהם מעוות. אני מאמין להם שמה שהם אמרו, הם חשבו שזה אמת. אבל המנגנון שלפיו הם אמרו את זה, הוא עצמו שגוי. עוד פעם, אני מוכן להאמין להם שמה שהם לא השיגו הם לא אמרו, אני מוכן להאמין להם. למרות שזה לא בהכרח, אני יודע שהם אמרו את מה שהם לא השיגו. אני יודע, איך אני יודע איזו שאלה אחרת, אולי אני טועה. אני יודע שהם אמרו את מה שהם לא השיגו, במוחלטות. אבל אני מוכן להאמין להם שהם אמרו רק את מה שהם השיגו. אבל מה שהם השיגו, הכלי שלהם היה פגום. תבין, אני מוכן להאמין להם מה שאתה רוצה, אברהם, אלוהים, מה שאתה רוצה, כל הסיפורים, אני מוכן להאמין לכולם. אבל הכלי, מלכתחילה שבו הם השיגו, הכלי עצמו היה פגום. עכשיו איך אני יודע שהוא פגום, נכון? מי אמר שאני צודק? מי אמר שאני אמין לך ולא לא? קודם כל, אל תאמין לי. ראית את זה פשוט? אני לא אומר לך תאמין לי, הם אומרים לך תאמין לי. אני מתחיל, אני כבר לא מאמין לך, בסדר. אתה לא אמור להאמין לי. לא, בסדר. בסדר, בסדר. אתה להתבונן. גם את מה שאתה אומר, אני אומר. רגע, אבל לא אתה אומר. רגע, שנייה. רגע. תגיד לי, אתה עכשיו, רגע אחד, רגע. אתה עכשיו... אני יכול לענות. אתה עכשיו מנהל את השיחה. אתה מנהל את השיחה. מה העניין? עכשיו תקשיב, אני בן אדם, סתם יש כמה תשובות, אבל אני בן אדם מאמין. אני מאמין למה שאנשים אומרים, המקובל הכי גדול בעולם היה משה. בטופ של הפירמידה שהייתה לו השגה הכי גבוהה היה משה, נכון? ומשה עצמו אמר, לא יודע, אני לא שמעתי שמישהו מהחמולה אמר שהוא יותר גבוה ממשה. כולם איפה, אבל משה עצמו אמר, שהוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אלוהים אמר לו, אתה לא יכול. ולא מסופר שהוא ראה אותו, מסופר שלא ראה אותו. זאת אומרת, בסדר, אתה חורב. בסדר, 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 בסדר. זה כמו שאתה ראית... החור בראייה שלו זה לא החור בראייה שלנו. לא אכפת לי מה. הוא מבחינתו הודה על האמת שהוא לא ראה את פניו של אלוהים. אני מאמין לו. אבל אם לא ראית את פניו, אתה לא יכול להיות בטוח שזה אלוהים. למרות שגם אם ראית את פניו, אתה לא יכול להיות בטוח שזה אלוהים, כי אולי זה הכפיל שלו. אולי זה מתחזה, אולי זה מתחזה שלו, אולי זה השטן בדמותו של אלוהים. כל שכן בקל וחומר שאתה עצמך אומר שלא ראית את פניו. אם עכשיו אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו מאחור, אתה בטוח שזה הוא? אתה אומר, היי, היי, אבל זה לא הוא. איך שהוא מסובב את הפנים, זה לא הוא. עכשיו לפעמים הוא מסובב את הפנים, אתה אומר, זה אתה אומר לך, לא, זה לא אני, זה אח שלי התאום, התבלבלת. אני מאמין לו. הוא עצמו אמר שהוא לא הבין הכל. המקובלים בהתחלה בספר כותבים, יש דברים שאי אפשר להבין, נכון? זה מה שכתוב. מה עוד בעצמות, אוקיי. אז אם הם עצמם אומרים שיש דברים שאי אפשר להבין, הם בעצם אומרים במילים אחרות שהם לא מבינים הכל. אני מאמין להם. זה הכל. ומישהו שלא מבין הכל, זה אומר שהוא לא הגיע למוחלטות, כי תמיד יכול להיות מלא תיאוריות.
אבל הוא עצמו אומר שהוא לא הבין הכל. אם הוא עצמו אומר שאי אפשר להבין הכל, זה אומר שכל ההבנות שלו יכול להיות שהן שגויות. זה כמו שאתה רואה את פאזל של... זה כמו נגיד שעכשיו אני אראה לך בבנק מספר, כמה כסף יש בחשבון, אני אראה לך מספר ארוך, 9999, אתה שומר כמה כסף יש לו, אבל לא ראית שבסוף יש מינוס. הבנת? אתה לא יודע. כי לא ראית את כל התמונה המלאה, ראית... 99, אבל לא ראית את הסוף. עד שלא ראית את הסוף, את כל התמונה אתה לא יכול להיות בטוח. כי העולם הזה יש בו מלא הטעיות. תבין? אתה ממש, אתה יכול להוכיח 100 הוכחות, אבל כל השכל שלך יכול להיות שהוא שגוי. אני לא אומר שהוא שגוי, אבל יכול להיות שהוא שגוי. ולכן, עד שלא תצליח להסתכל על המציאות מחוץ לעצמך, שזה לא אפשרי, לא יראה לי אדם וחי, עד שלא תצליח להיות אלוהים עצמו. רק אלוהים עצמו, אולי הוא מבין את עצמו, אולי הוא מבין את עצמו. אבל גם אם אתה תראה את אלוהים, וגם אם הוא יסביר לך את עצמו, אתה אף פעם לא תבין אותו איך שהוא מבין את עצמו. לדוגמה, אתה עכשיו חווית משהו, ואתה תספר את זה לה, ותסביר לה, והיא תיכנס לחוויה, אבל אם היא חוותה את זה איך שאתה חווית את זה, לא אותו דבר. אני אגיד לך יותר מזה, אם אתה עכשיו חווית משהו, ובעוד שבוע אתה תזכר בו, אתה חווה את זה בדיוק אותו דבר, לא בדיוק אותו דבר, אתה חווה את זה דומה, ממש דומה, קצת דומה, אבל אתה לא יכול להיות, אתה לא, אפילו אתה לא יכול להיות עצמך לפני שבוע. זאת אומרת, אם אתה לא אלוהים עצמו, אתה לא יכול להבין מה אלוהים עצמו רוצה. עכשיו אני אחדד לך עוד יותר. גם אלוהים עצמו, אחרי בריאת העולם, יש לו שכל שונה מאלוהים לפני בריאת העולם. אנחנו מנסים להבין מה אלוהים חשב לפני בריאת העולם. אבל רק אלוהים לפני בריאת העולם, רק הוא ידע מה אלוהים חושב לפני בריאת העולם. עכשיו אנחנו כבר אחרי בריאת העולם, ואתה לא, אז אתה גם לא ראית את אלוהים, לא אתה, האנשים, גם לא ראית אותו, גם לא דיברת איתו בפרוטרוט, גם מראש אמרת שאי אפשר להבין את זה, גם לא היית הוא, גם לא היית הוא לפני הבריאה. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען, יש פה ספר שנקרא להיות אלוהים. תקשיב, תקשיב שנייה. אני רוצה לשים לך רק קטרון, יש פה ספר שנקרא להיות אלוהים. שאם אתה עושה אותו, מקיים הכדור, אתה ואתה, לא אני, אתה, התודעה שלך הופכת להיות אלוהים לפני בריאת העולם. מי אמר שזה נכון? אתה תבדוק. אתה יכול לשני, יכול לשני מטר אותך. אבל רק כשאתה עצמך תהיה בתודעה של אלוהים לפני בריאת העולם, רק אז תדע למה נברא העולם. או כל נושא אחר. אז אתה יודע, אז למה? אני לא יודע לך. לא. ככה, לא בא לי. ראית? זה תבין למה. עכשיו, ועד שאתה לא תהיה בכבודך ובעצמך, בכבודך, עד שאתה עצמך לא תהיה אלוהים, עד אז אתה לא יכול לדבר, להיות בטוח. ולכן... תקשה לך. תקשה. רגע, זה הבנו עוד כאן? זה הגיוני מה שאמרתי או לא הגיוני? עד כאן. לפני המשיכים. אני מבין את כל עניין השתוות הצורה, זה בסדר, כאילו אני... לא, לא, לא השתוות הצורה. אני טוען שהם לא הגיעו למוחלטות. אתה מתנתק מעניין של... שבמציאות האלוקית, במציאות הבורא, אין עניין של זמן, מרחב, תנועה... אולי יש. אולי יש. אולי יש. אמרת שאין? אני מוכן לקבל איזה שאלה, אני שואל אבל אולי יש. עכשיו, כלומר, ואם אני יוצא מנקודת הנחה, אקסיומה, כמו שאתה יוצא מנקודת הנחות כאלה ואחרות. אני לא מניח כלום, לא נכון, אתה טועה, אני לא אמרתי כלום, אני אמרתי לך תבדוק. לא, לא, יש הבדל. כמו שאני תופס אותך, איך אתה תופס אותי לגיטימי. ככה אני תופס, אתה יוצא מנקודות הנחה מסוימות. 1, 2, 3, 4, לא משנה. תמיד אתה תצא מנקודת הנחה שהיא באה מתוכחה. אוקיי. כן? מתוכחה או מצד ראייה... נו, תמשיך את השאלה. שלך. עכשיו, אם אין במציאות האלוקית עניין של זמן מרחב, כלומר, מחשבת הבריאה כולל מהות ועצמות, ועד היום הזה ועד הזמן הזה, אין זמן בכלל, אז זה לא שייך כל מה שאתה אומר, כאילו שהבורא שלפני הוא היה שעברה אחרי, כי אני אשם שביתי. לא, אני מסכים איתך, תקשיב, אתה לא תאמין, אתה לא תאמין. בהיגיון. אני מסכים איתך, תקשיב, בוא קודם כל נסביר את השאלה. אתה אומר, מאחר שאנחנו מניחים, סלש יודעים, סלש מאמינים, שאצל אלוהים אין זמן, ומאחר שאנחנו מניחים, סלש יודעים, סלש מאמינים, שאין גם שינוי, זאת אומרת שגם עכשיו אחרי הבריאה אין זמן. אז לא יכול להיות מה שאני אומר, שאצל אלוהים לפני הבריאה, הוא חווה את הבריאה אחרת מאחרי הבריאה, נכון? יפה. עכשיו, יש קודם כל, מי אמר שכל מיני ההנחות האלה נכונות. אבל אני מוכן לקבל את זה שהן נכונות. אבל אם ההנחות שלך נכונות, זה אומר שלא יכול להיות שאני טועה. באמת, אני מסכים איתך, אין זמן. אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. ולכן אני לא יכול לטעות, כי כל מה שאני אומר זה כמו לפני הבריאה, זה אמת. אתה חושב שאני טועה אולי
לך יש ספק אם אני צודק או טועה, רק בגלל שאתה מניח שעכשיו אנחנו אחרי הבריאה, וזה כבר לא רק אמת כמו לפני הבריאה. אתה אומר, נכון, לפני הבריאה היה רק אמת, היה רק אלוהים. עכשיו יש גם אתה וגם אלוהים, אז אולי מה שאני אומר זה לא מספיק נכון. זה ברור. מהצד שהכל נכון. כל דבר שאתה לא, נכון. זה פשוט, במחשבת הבריאה, בוא נגיד ברמה הכללית, הכל נכון. יפה, אז הנה, אז מה אתה בוחר? אז מה אתה בוחר? שנלך על האופציה שיש הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, או שמה אתה בוחר? אין. אם אין, אז אני צודק. גם אני. יפה, סבבה לגמרי, אז גם אין שאלה. תאמין לי. אז זה יעניין לך. כמה שאתה מאמין. מה אלוהים, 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 מה זה? אז זה אני לא מאמין. סבבה. ואני הבורא, למה אתה לא מאמין? אני אענה לך. זה אומר שאתה לא הבנת את מה שאמרת, אני אסביר לך. מה הכוונה? לא, אנחנו לפני הבריאה ואתה... כן, כן, אתה לא יכול להיות צודק. אתה לא מבין את מה ש... אתה יכול להיות צודק. תקשיב, אני אסביר לך. כל מה שאני אומר הוא אמת, כי אין זמן ואין מרחב, וזה מחשבת הבריאה. זה אומר שאתה לא מבין את מה שאתה אומר עכשיו, אני אסביר לך למה. אני לא אומר שאתה לא צודק, אני אומר שאתה לא... אתה מפספס משהו בהבנה. לפני בריאת העולם לא היה אני ואתה. לא היה זה נכון. אתה אומר, אנחנו לפני הבריאה, ולכן זה נכון. אבל לפני הבריאה אין זה נכון. יש אחד. נכון. אני מוכן לקבל את זה. גם עכשיו אתה אומר, אגב. אני מוכן לקבל את זה, אני לא נגיד לך. אני מסכים איתך. אני מתרגשי. אני מסכים איתך. אני קצת מתרגשת, היא זהה אותי. אתה מתרגש מזה שהיא מתרגשת, התקדם קדימה. אז מה אכפת לך ממנה? אם היא מציקה לך, פשוט ידחוף אותה הצידה. אני אדחוף אותה הצידה. או, אנחנו בדיון. זה עליזה. כן. אני, תקשיב, אתה לא יכול להגיד משפט לפני, אני עכשיו, אנחנו לפני הבריאה, ולכן אני אלוהים, ולכן רק אני צודק. כי לפני הבריאה אין אני אלוהים. כי זה אחד. לא, דמיין אנחנו. לפני בריאת העולם לא היה שני גופות. נכון. לפני 50 שנה שלנו לא היינו קיימים. אז אם אנחנו לפני הבריאה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים מיוט. בסדר, כי לפני הבריאה אין שניים. אז אנחנו לא קיימים. אז אתה עושה מיוט. אתה לא אומר אנחנו לא קיימים, כי אין אנחנו. אין קיימים, אין לא קיימים. אני חושב שאתה אומר, בסדר, ולכן, כל הדיון שלנו מתנהל מפרספקטיבה של הבדל. כי אם לא ההבדל, אין לא מדברים. עכשיו נחזור עוד פעם לסיפור המקובלים. מה זה מקובלים? מקובלים זה תודעה שנמצאת בתוך גוף, לכן קוראים לזה בן אדם. שהיא כל מה שהיא אמרה, שאותה תודעה יכולה להיות בגוף של פרח או גוף של תרנגול, זה לא משנה. מה זה גוף? גוף זה חתיכת בשר, יכול להיות חתיכת בשר עם פונקציונליות כזאת, ויכול להיות חתיכת בשר עם פונקציונליות אחרת, זה כל מה שהיא אמרה. שהתודעה לא מחויב שתהיה דווקא בצורה כזאת, יכולה להיות תודעה שתהיה בצורה אחרת, זה כל מה שהיא אמרה. זה לא יכול להיות. בסדר, בסדר, אני לא אמרתי שזה יכול להיות או לא. הגוף נמנה לפי הנשמה, בסדר, בסדר. לפי התודעה. לגיטימי לגמרי שתגיד שזה לא יכול להיות. לגיטימי, אני מדבר על הדעה ששתריאק רצונות, לא משנה איך שהם משתנים, כאילו עם כל ה-5,771 שנה שעברנו כבר, או לא משנה אם יש זמן. אפשר להשחיל מילה? אי אפשר. יש הפסקה, תשחיל 100 מילים. כן? עוד שתוכל, אחר כך בזמנך. אתם, הגוף הוא לא נברא וממנו נברא. שנייה, שנייה, ולמה אי אפשר? כי כל מה שאתה יכול לעשות זה להגיד לו שהוא לא צודק.